בוקר טוב לכם. שוב בוקר טוב לך. מה נשמע? מעולה. טוב, מחקר חדש של הרבנות קובע שהרוב המוחלט של ההורים בישראל, בערך 98%, עורכים ברית מילה לילדיהם, ואנחנו רואים בוקר טוב לרונית תמיר שהחליטה לדלג על המנהג במשפחה שלה, ולדוקטור סטיב שלמה ג'קסון, בוקר טוב לך, גם חירוג וגם מועל, נכון? כן. יפה, למה לא? לחילונים זה מיותר, כואב, הטלת מום, כל השיקולים, אין סיבה לעשות. בקיצור, בוא נעשה שורה תחתונה. יש לך בנים? בטח, יש לי בן 17 וגם בנות, ולא עשיתי לו ברית מילה. וזה משהו שחשבת עליו לפני, או כשנכנס להיריון וגילית שיש לך בן, מתי זה עלה? ספציפית אצלי זה תמיד היה ידוע, כלומר, נקרא לזה מנעוריי, אבל הרבה הורים שפונים לארגון קהל, שזה ארגון שהקמנו לתמיכה בהורים שלא מלו, אז הם חושבים על זה בסביבות שלב ההיריון. אז 3 שאלות. 1, יהדות, בכל זאת מדינה יהודית וכולי. 2, היו תקופות שטענו שזה בריא למול ויותר בריא. ו3, הילד ילך, כבר לא ילד, בן 17, הוא ילך לצבא, הוא ילך לפה, הוא ילך לשם. ישאלו, את יודעת, זה עשוי להפריע לו אפילו ברמה החברתית. אז נתחיל מ3, אין שום בעיה חברתית, אף פעם לא הייתה, הוא לא היחיד, יש באמת, אני מכירה אלפי ילדים ולא, אף אחד לא צוחק על אף אחד, אפשר ללכת לסופר, אפשר ללכת לבית ספר, אפשר ללכת לבריכה, לים, לצבא, גם בצבא יש נשים לא נימולים. בריאותית? בריאותית, ככל שאני וקראתי די הרבה מחקרים, אין יתרון בריאותי לברית מילה, אפילו ארגון רופאי הילדים בארצות הברית, ולא ממליץ המילה שגרתית לתינוקות. אם יש איזשהו יתרון, אפשר לעשות בגיל מאוחר. יהדות, הילד יהודי, אמא שלו יהודייה, הילד יהודי, הלב שלנו יהודי, זאת אומרת, יהודי זה מי שמרגיש יהודי, לא מי שחתכו לו. דוקטור, מה אתה אומר? אתה מועל, אתה יודע, זה לכבוד את האגף שאתה יושב עליו. אני מכירה את הדוקטור. אני רוצה להתחיל עם גילוי נאות. 99% מהקליינטים שלי, אני לא אוהב את המילה חילונים. הם יהודים שלא שומרי מצוות. 1. השבוע עשיתי ברית למישהו משנקין. אמרתי לו, סתם תוך כדי אמרתי, הוא אומר לי, דוקטור, תשמע, בוא נעשה את הברית כבר, בוא נגמור אותו. אמרתי, מצוין. הוא אומר לי, דוקטור, אני לא שומר על כלום. אמרתי, מצוין, אז סתם שאלה, למה אתה עושה את הברית? הוא אומר לי, איזה שאלה? אני יהודי. אז בניגוד למה שהגברת המאוד נחמדה אומרת, יהודים עושים ברית כי הם יהודים. ואם הקליינטים שלי, שבאים מכל קצות הארץ, רוצים ברית, לא רק שרוצים ברית, רוצים גם טקס. באים אל הקיבוצניקים שלא שומרים כלום. ואני עוד פעם, לא אומר את זה מבחינה שיפוטית, אומרים, דוקטור, כמו שצריך, תעשה את הברית כמו שצריך. לפעמים אתה רוצה טקס, דוקטור, תעשה כמו שצריך, אנחנו יהודים. מבחינה רפואית, אני חייב רק לתקן אותך. ההמלצה של American Academy of Pediatrics הוא שה-benefits outweigh החסרונות. כלומר, היתרונות טובים יותר מהחסרונות. אמנם, הם לא עושים את זה כהמלצה גורפת. אבל בהחלט יש יתרונות. יש פה איזושהי מגמה שאתם מרגישים? כי רונית אומרת שיש אלפי ילדים שלא עברו ברית, ועוד הרבה מאוד משפחות שמפקפקות בעניין הזה. ואתה יודע, כשחושבים על זה, אין לי בנים. אין לי בנים, אבל אני זוכרת שכל פעם, שבוע אחרי לידה, אמרתי, אלוהים, אם זה היה בן, היה צריך להיות ברית היום, ואני מתחברת למה שרונית אמרה. אני לא מרגישה שאם היה לי בן ולא היה לו ברית, הייתי מרגישה פחות יהודייה, או שהוא היה פחות יהודי מכל ילד אחר. יכול להיות שיש פה מקום לשאול שאלות על איזשהו מנהג, אתה יודע, מאוד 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 קדום, שיכול להיות שהוא לא רלוונטי היום. אתה יודע מה אני אומר לרופאים שלי בחדר ניתוח, שיש לנו טכניקה ניתוחית, אני אומר, סוס מנצח, לא מחליפים. אם זו השיטה שמנצחת, ואני אומר את זה לא מטעם, אני בא כדוחף את העניין המילה. אני חושב שהסטטיסטיקה פה אפילו קטן יותר. היה לי אמא אחת שבאה לברית, וברגע האחרון החליטה לא לעשות את הברית. כעבור 3 שנים התקשרה אליי ואמרה לי שהבן מרגיש לא בנוח בגן, ואז עשינו את הברית בחדר ניתוח. יש גם כאלה. לא, ברור. אני חושב אבל שזה חוזר לנקודה מסוימת,
יש משהו טמון בנו כעם היהודי, ואתה התחלת בפתיחה שלך, שלא מוסבר. יותר קל לשים תפילין מאשר לעשות ברית. ובכל זאת, עם ישראל ממשיך לעשות ברית. אני לא שם תפילין, ועשו לי ברית, ועשיתי לשלושת בניי ברית. בדיוק, בדיוק. ובכלל זה לא עמד בסימן שלנו, שבעניין של היהדות, אני למשל לא חושב אותו דבר על חתונה, אבל יש איזה דברים בעיניי שהם אלמנטריים ובסיסיים, ולי היה חשוב לעשות אותם, אני לא... ויש אנשים שחושבים אחרת, וזה גם בסדר. אני לא כופה דעתי, אני עושה מה שנראה לי. באיזה חשש מגיעים אלייך ההורים להתייעצות? יש כל חודש בערך מפגש שנקרא היכרות עם קהל, מפגש שמתלבטים, פוגשים הורים ותיקים, ותמיד עולות השאלות, השאלה החברתית, האם יש בעיות חברתיות, תמיד עולה, האם יש יתרונות בריאותיים. חברים, כל מיני שאלות. מבזק קורא לנו, תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקה, תכף חוזרים, ים דברים וטריפונס, איזה כיף לנו. בית הצלחות